הפסוק אומר, בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני. זה פרק י"ט פסוק א'. מיד אחרי זה כתוב, ויסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני, ויחנו במדבר ויחן שם ישראל נגד ההר. פסוק קשה, כי כתוב שכבר באו מדבר סיני. פסוק א' כתוב בחודש השלישי, יש לכם חומש, פרק י"ט פסוק א', כתוב שכבר באו מדבר סיני. אחרי זה התורה מפרטת, ויסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני. אבל הם כבר הגיעו. מה זה המשפט הזה? ביום הזה באו מדבר סיני. אומר אור החיים הקדוש. וזה לא מצולם, זה החלק השני של אור החיים הקדוש. אבל אור החיים אומר שהתורה כביכול, פירוש מעניין, לא יכולה להתאפק, ויש כזו התרגשות. והיום הזה, זה בעצם מה שכתוב ברש"י, שלא היה צריך לכתוב עליו ביום ההוא, מהו ביום הזה? שיהיו דברי תורה חדשים עליך, כאילו היום ניתנו, שהציפייה והרצון והאנרגיות והשאיפות להגיע למדבר סיני, אז כבר התורה אומרת ביום הזה באו מדבר סיני, ואחרי זה מפרטת איך בדיוק הגיעו. אבל השם משמואל נפרש, וכאן יש שני משמואלים. בצד השני באמצע כתוב בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים. השם משמואל מאוד חזק. וכבר דקדקנו, למה כתוב ביאתם לדבר סיני, ואחרי זה התורה אומרת ויסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני, הרי כבר באו. ואמרנו שלא היו יכולים להעתיק את עצמם מרפיון ידיים. היה להם בעיה. הם היו ברפידים, הם היו במשבר ברפיון, ראו דברים עצומים ושירה גדולה בקריאת ים סוף, ועכשיו אין כוח לכלום. כל האקשן נגמר, ועכשיו זה מדבר, ועכשיו זה נראה ארוך ונראה מייגע, ועכשיו זה מתחיל להיות פרטים ולימוד וקשה, ואין סדר יום, זה לא, הם זכרנו את העבדות, אבל היה שם סדר, ועכשיו הם חופשיים וקשה ומתלוננים. היו רואים את עצמם במסע האחרון קודם הר סיני, אין מים, ויש בלבול עצום וכיתות, ואנשים מתווכחים, והם בלתי מוכנים. נכון שהם היו דור דעה וידעו היטב איך צריכים להיות במעמד הנכבד הזה. הם הבינו שעוד מעט מתן תורה ואין כוח, לא מתחשק לי כלום, לא רוצה. והם היו בעצמם מתייאשים, שזה גרוע מכל. בשביל חטא זה משכו עליהם את עמלק, שקרר אותם עוד יותר. והם הבינו שהם לא יכולים לעזוב רפיון ידיים להתחזק, אלא על ידי, והם המציאו דרך חדשה להתחזק. והדרך הזאת, זה פשוט, אם אתם רואים את זה בפנים, צירו בנפשם עמידתם בהר סיני. עצמו עיניים ועשו דמיון מודרך, ממש ככה, והם חשבו, אני פה במדבר, בבוץ, קטן עליי, זה לא אני, ודמיינו את עצמם מקבלי תורה. ובאמת זו עצה ייעוצה, זה מודרני מאוד, השם משמואל, אומר שהוא ממליץ דמיון מודרך, הוא ממליץ שאנשים יצאו מעצמם וידמיינו. יושבים בחדר, אפשר לעשות את זה בקבוצה, אפשר לעשות את זה לבד, ואתה מדמיין שאתה במקום אחר. שהוא אומר, זו העצה ייעוצה לכל איש הבא להתאר. לא תהיה ראשית מעשיו להכניע את החומר, שלא יעבוד נגד הקיר, ראש בקיר ותעניות, סיגופים, להתמרמר בנפשו, אפילו חטאת נעורים. אז נכון, יש לו עבר, והוא עשה המון דברים, ויש לו על מה להתכפר, אבל זה סתם ייאש אותו, וזה עצת היצר. אלא בראשונה, תגביה את עצמך, תבין שאתה לא אמור להיות שם, מה אתה נתקע? להסתכל מעלת נפשו ומקור חוצבה, תגביה את לבך בדרכי השם. רק אחר כך, אחרי שאתה למעלה,
אחרי שאתה לא שם, אז קטן עליך, אתה יכול אחר כך שוב להכניע את כוחות החומר, תשובה, תפילה, תחנונים על העבר, ואז תוכל למחוק את העבר, כי אתה לא בתוך הבוט, זה בוט צדדי, ואתה כבר טיפסת מעל זה, וזה משהו שבקלות אתה יכול לוותר. כבר אמרנו, מצאנו שם הארי, וזה הארי המפורסם, שהשם משמואל פרסם אותו עוד יותר, פשט במשנה. במשנה כתוב, הסתכל, הקו הממלא אומר, הסתכל בשלושה דברים, בי אתה בא לידי עבירה. מה הם שלושה דברים? א', דע מאין באת, ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד, תיתן דין וחשבון. דע מאין באת, מטיפה סרוחה. לאן אתה הולך? למקום עפר רימה ותולעה. לפני מי אתה עתיד, תיתן דין וחשבון. הכי מפחיד. אתה עוד מעט תשפטו אותך, כל מה שעשית יראו לך את הוידאו, והכל ברור, ואתה יושב שם, מסתכל, וזה אתה. אבל שואל השם משמואל ושואל הארי, מה זה האריכות הזאת? דע מאין באת, לאן אתה הולך, לפני מי אתה תדין, אין דין וחשבון. אחרי זה, דע מאין באת, מטיפה סרוחה. לאן אתה הולך, עפר רימה. למה להגיד פעמיים? למה לא להגיד תכף ומיד, הסתכל בשלושה דברים, בי אתה בא לידי עבירה. מאין באת, טיפה סרוחה, וכולי. למה? אבל הפירוש הוא, שיש שני חלקים למשנה, דברים מאוד מפורסמים, זה הרי מאוד מפורסם, שמאין באת, זה לא, מטיפה סרוחה, זה לא פירוש למאין באת שתחילת המשנה. המשנה התחילה, והקוויה בן מלל אומר, ולא צריך להגיד את זה בלוויות, דע מאין באת, אתה יודע מאיפה אתה יודע ממה אתה קרוץ, אתה ממקור נשמתי, ואתה עשוי מאלוקות, ואתה חלק אלוקה ממעל, ואתה בא ממקור נשמתי, וחלק מכנסת ישראל. לאן אתה הולך? אתה מבין מה הייעוד ומה השליחות של כנסת ישראל והשליחות הפרטית שלך, ואיזה גן עדן ועין לא ראתה אלוקים זולתך, ועם איזה, לפני מי אתה עתיד להיפגש. אתה יש לך יחידות עם מלך מלכי המלכים, אתה יודע מי אתה? ואחרי זה, על מנת לטפל במעכבים הקטנים, אז גם צריך לדעת להכניע דע מאין באת, ודע לאן אתה הולך, ודע לפני מי אתה תיתן דין וחשבון, ותבין שאתה עשוי מחומר, ואל תיתן לחומר להכניע אותך. זה שני הדברים אמר התנא, אז צריך להגביה את הנפש ולהכניע את החומר. להגביה את הנפש אמר מאין באת, ולא פירש, כי ידוע מאין שורש כל איש ישראל. בנים אתם להשם אלוקיכם, אתה עשוי מחלק אלוקה ממעל, וכמו בן הנמשך ממוח האב, יש לך את הגנים, את ה-DNA אלוקי. אתה מבין מי אתה? בנים אתם? איך אתה מעיז לגעת בגופך, לא תתגודדו, אתה הרי שר. ולאן אתה הולך? להשתבע בגוף הדמלכה, אתה קשור לאלוקיות. חזר ואמר, צריך גם להכניע את החומר, להסתכל מאין בא החומר. ומכל מקום הרי סידר אותנו בראשונה, הסדר של העבודה, זה קודם להגביה את הנפש, אחרי זה להכניע את החומר. כי בהכנעת החומר בראשונה, יש לחוש אדם יהיה ברפיון, ואדם לעולם לא יגיע למדבר סיני. ביום הזה באו מדבר סיני, אחרי זה נסעו מרפידים, אבל הם היו כאילו במדבר סיני. מפורסם, אתם מכירים מה זה דמיון מודרך, זה מאוד נפוץ, שבאמת אומרים לבן אדם, צא, אתה תקוע במשהו, יש לך בעיות במשפחה, אתה צריך גמילה, צא מזה, תעצום עיניים, דמיין שאתה במקום אחר, ודמיין את עצמך. אומרים שוויקטור פרנקל אמר שכשהיה בשואה, והוא היה בעבודת פרך, הוא פשוט עצם עיניים, ודמיין שהוא מרצה בפני תלמידים באיזושהי אוניברסיטה, בעניינים פילוסופיים, ו30 שנה אחרי, כשהוא עומד ומרצה לפני תלמידים באוניברסיטה, הוא אמר, אני את המעמד הזה דמיינתי, כך הגעתי לזה, כי אני ידעתי שאני יכול, ואני ראיתי את עצמי פה, והבנתי שלזה אני שייך, וזה מה שאני טוב, ולזה אני חותר, ואני אגיע לשם. אומרים כל הסיפורים על שרנסקי, שגם כשהוא היה בבידוד, ולא יודע אם הוא דמיין שהוא יהיה שר,
אבל הוא דמיין גבוה, והוא הבין שהוא שייך למשהו אחר, והוא לא אמור להיות פה, זה לא שייך אליו, זה קטן, ומשהו תקוע פה עכשיו, זה לא הוא, זה זמני, והוא שייך לדברים הרבה יותר עוצמתיים, ויש לו כוחות נפש שהם מעל החומריות הזאת, והוא גם תוך כדי שהוא שוקע, הוא מבין שהוא חייב לרומם את עצמו, כי הוא שייך למשהו אחר. וכאשר נסתכל נמצא כן בריאת האדם הראשון, בש"ס כתוב למה נברא האדם הראשון בערב שבת, כדי שייכנס לשבת. והיינו, השבת נותנת חוזק, הגבהת הנפש, ואז זה ראשית דרכו, הוא מתחיל את השבוע עם שבת. שבת זה לא סוף השבוע, וזה יש לפרש דברי הש"ס בברכות. הגמרא שצריכים ללמוד עוד ועוד, רואה האדם שיצרו גובר עליו, הוא לא מצליח לקום בבוקר, הוא לא מצליח ללמוד, הוא לא גומר אין לו את הסדרים, סדר ערב לא חזק, אין לו בין הסדרים, הוא לא בנה, זה כבר שבט, עוד מעט אדר, והוא לא, אז כתוב יעסוק בתורה. תודה רבה, זה לא עוזר. אם לא הצלחת, אז תלמד קריאת שמע. אם זה לא עוזר, אז תלמד מוסר, יום המיטה. אז אמרו כל הבעלי המוסר, הנה, אתה רואה שחייבים ללמוד מוסר. יש זמנים שגם תורה לא עוזרת לך. אתה במשבר ואתה לומד, ואתה עדיין יצרך מתגבר עליך. ענה רב חיים, שהוא חשב שהעיקר זה ללמוד, ומתוך הלימוד אדם יצא אדם מוסרי. והחזון איש גם כתב על זה הרבה, שלא צריכים מוסר. הוא אמר שהוא מאוד מתנגד לתנועת המוסר, אבל הוא יותר מתנגד לאנשים שמתנגדים לתנועת המוסר. הוא מתכוון שהוא חושב שאפשר מתורה, אבל זה ברור שאדם יוצא נגד המוסר, והוא כאילו לא מבין את הערך באנשים שמדקדקים וכו', אז זה עוד יותר גרוע. אבל הנה כתוב בגמרא שיש זמנים שתורה זה לא מספיק. אז הוא אומר זה לאנשים חולים, ככה ענה רב חיים. אנשים חולים, אנשים בריאים בנפשם, שילמדו ובעוצמות. אם יש להם בעיה, זה לא עוזר, אז הם צריכים קריאת שמע, זה לא עוזר, אז יזכיר יום המיטה. ענה רבי ישראל סלנטר, שכולנו היום חולים. כולנו היום צריכים את מה זה קריאת שמע? קריאת שמע זה הרבה לימודי אמונה, הרבה קבלת עול מלכות שמיים. מה זה יום המיטה? שאדם מבין שהוא לא פה לעולם, והוא חייב להיות רציני, והוא חייב לעשות חשבון, וזה לא חגיגה שהיא תיגמר. ויהי בבוקר, פג היין, ואתה תקום, והחגיגה נגמרה, ואפס, וריק, ואתה מרגיש, וזה מה שאומר, השם ישמואל, לענה יש לומר, אי אפשר להתחיל, הוא שואל אחרת, הוא שואל אם יום המיטה, זה כזה עובד טוב, מוסר, ושאדם ייסר את עצמו וילמד דברים כדורבנות, אז למה נתחיל עם זה? נתחיל עם מסילת ישרים, סדר בוקר, מסילת ישרים. אז הוא אומר, זה לא טוב, זה לא דרך פתוחה, ואולי זה גם יכול לגרום קלקולים. אם אדם יותר מדי לומד מסילת ישרים, זה הסדר בוקר שלו, אז הוא מתייאש ומרפא את עצמו, ואז עוד יותר הוא לא יכול להתגבר על יצרו. בראשונה יתעלה, יעסוק בעוצמה, בתורה, חיי עולם, מפיח בקרבו חיים חדשים, הגבהת הנפש, שירומם את עצמו, התורה מרוממתו על כל המעשים. אם עדיין לא נתקרא דעתו, אז הוא צריך לימודי אמונה, הוא חייב, והוא חייב גם לימוד מוסר, וכאשר קלו כל העצות, אז רק אז ישתמש בתרופה האחרונה לזכור יום המיטה, שאחר שכבר נגבתה הנפש, נגבעה הנפש בצד מה? שוב אין כל כך לחוש. אז זה שם ישמואל מכונן, באמת שם ישמואל חשוב, שהוא בא ומסביר פשט בפסוקים, בחודש השלישי, ביום הזה באו מדבר סיני, הם שקועים בייאוש, לא, הם כבר במתן תורה, כי עשו דמיון מודרך, הם הבינו שהם יכולים להיות שם, בדרך יש משברים, זה קטן עליהם, זה מטפלו בזה, זה חלק מתהליך, אבל הם כבר ראו למה הם שייכים. דע מאין באת, הם הבינו
זה האדם הראשון שנכנס בערב שבת, וזה המציאות שאדם שיצרו מתגבר עליו, אז במקום לרוץ למסילת ישרים, שילמד עוד, ואז התורה תרומם אותו. סיפרנו את זה הרבה פעמים, שהרב סולובייצ'יק כתב, שאין לנו בספרות, בש"ס, לא מוצאים הרבה להבדיל בין הנוצרים, שהגדולים שלהם, הגבורה שלהם, זה שהם גברו על יצרם, ומספרים סיפורים, הכמרים, שהם ברחו מנשים, והיה להם ניסיון, ועמדו בזה, והם עמדו בזה, וזה סימן שהוא אדם קדוש. סולובייצ'יק אומר שאנחנו מוצאים את זה קצת, נורה באמרם, שאמרם כן היה לו ניסיון, והיה צריך לצעוק שיש אש, אבל הוא אומר זה שולי, וזה לא... כי בפשטות המוראים לא התמודדו עם זה, זה היה פשוט, זה לא עניין אותם, הם היו במקום אחר, הם למדו סוגיות פש"ס על הדברים, פתח פתוח, ביאה, תחילת ביאה, זה לא עניין אותם, זה הם לומדים ש"ס, הם לומדים עכשיו סוגיות שהכל קדוש. בדיוק, לומדים עכשיו קצת על האישיות של הרב אלישיב, וזה חשוב, כי אנחנו מאמינים שזה לא שהוא כאילו ממחנה אחר, ואנחנו מהמחנה הציוני, והוא מהחרדים, מה זה שקשור אלינו, כפי שאתם יודעים, אנחנו לא מאמינים כך, זה עולם תורה אחד גדול, והוא גם שייך כמובן, יש לנו את הרבנים שלנו ואת הדגשים שלנו, אבל ודאי שאפשר ללמוד המון, כפי שננסה קצת מהאישיות שלו, אבל משהו מדהים, שאדם יושב בבית כנסת מיושן, וגם לראות את התמונה של בית כנסת זה דוחה. זה המבנים העתיקים, הלא מטופחים שמאה שערים, והוא יושב בשבילו, ככה הם העידו, זה בשבילו מערת המכפלה, זה המקום מתקדש בשבילו, כי עשרות שנים, מדובר על 70 שנה, שזה המקום שהוא עשרות שעות ביום, מדובר על שעות, על גבי שעות, והוא יושב שם, וכזה סגור, זה גם אותנו, שאנחנו לא פתוחים מדי, זה קשה, לראות עולם קצת, ומתוך הקוטן הזה, הגיע לעוצמה חובקת עולם, וגם, לא אביא עכשיו את דוגמאות, אבל יש דוגמה אחת מובהקת, תובנות בפסיכולוגיה, ואדם שלא עלינו, הפריע לו הנושא של נטיות הפוכות, אז הוא דיבר איתו ברמה שפסיכולוגים לא יודעים לדבר, הוא אמר זה הניסיון שלך, זה הקדוש ברוך הוא בירך אותך באהבה כפולה, אסור, וחלילה שתיכשל, אבל מאיפה יש לו את התובנות האלה, שזה צריך ללמוד ספרים פסיכולוגיה, ואנשים יכולים להעיד שלא, אין לו, זה רק ד' אמות של הלכה, וגם לא הספרים המודרניים שהם קצת, לא, רק, ומתוך זה, לצאת לתובנות, לשאלות קשות בכלכלה, במסחר, בדברים, וזה הכל, כי הש"ס הוא באמת ספר פתוח, מה אתה חושב, זה סגור, זה ספר שחובק את הכל, כל אספקט בחיים, ובכלכלה, ובקדמה של העולם, הכל, כולה בתוך הקוטן הזה, אומר השם משמואל, בוא נלמד עוד בדף הראשון, בחודש השלישי, בעצם הוא אומר אותו דבר, אבל מחביבות הדברים, והוא מוסיף איזושהי נקודה, הוא אומר בחודש השלישי יצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני, אז כתוב, יצאו מרפידים, ויבואו מדבר סיני, יש להבין, הזכיר מעיקר ביאתם למדבר סיני, ואחר כך חזר להזכיר המציאה מרפידים, והביאה למדבר סיני, היה צריך לומר ביום הזה נסעו מרפידים, ויבואו מדבר סיני, זה לא צריך להגיד, ויצאו מרפידים, וייסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני, כמו שדיברנו. ונראה שכאן רמז עצה לאדם, כמו שישראל ברפידים, רפו ידיהם מן התורה, והייתה חסרה להם התחזקות, ולא היה אפשר להם להחזיק עצמם אלא מה שציירו בעצמם, בדמיון המודרך הזה, שעומדים לפני הר סיני לקבל תורה, ועל ידי זה באמת, הם שם. השם משמואל אומר באיזשהו מקום, אנחנו הציונים לא נאהב את זה כל כך, אבל אומר אותו דבר לארץ ישראל.
זה בשבילנו מאוד לא ציוני להגיד, אבל הוא אמר, אנשים שרצו לעלות ארצה, הביא בשם אחד מהאדמו"רים, שאתה יכול להיות פה, ובמחשבה שלך להיות בארץ ישראל. אז כמובן, לא, צריכים לבוא לפה, אבל כשאי אפשר, אז זה ההכנה לכניסת עם ישראל לארץ ישראל, זה הדמיון המודרך. על ידי זה באמת נעשו כאילו עומדים לפני הר סיני, כי מקום שדעתו של האדם, שם אתה נמצא. כמו שאמרנו במקום אחר בשם האדמו"ר, ועניין זה החזיק בידם להחליף כוח ולישא מהרפיון ידיים. כמו שאמר האדמו"ר מגור, שחבל שלא הצלחתי להבין את היידיש הזה, היינו כנ"ל שיצייר בנפשו מעלות גבוהות, ובזה הוא יחליף כוח. ובזה יש לפרש, וכאן הוא מוסיף נקודה, מצוות זכירת שבת. בשם המחיר אותה לזכור בכל יום שבת, בששת ימי המעשה את יום השבת, לומר היום יום אחד, והיינו משום, בששת ימי המעשה שאדם טרוד בענייני מלאכות ובלי עולם הזה, יצייר בנפשו כאילו עומד ביום השבת, שכל איש ישראלי יש לו עלייה בצד מה, אפילו עם הארץ, אימת שבת עליו. זה יחזיק בידו להחליף כוח בששת ימי המעשה, וזהו זכור. מתי עושים את הזכור? לא בשבת. יום ראשון, כשמתחילים את השבוע, זכור את יום השבת, תהיה שם מיד, שהוא נע מלשון הווה. שמור, שהוא גם מלשון הווה, יש לפרש כעניין הזה, יזכור וישמור עצמו ששת ימי המעשה, שהגשמיות לא יוריד אותו, כי איך יישא פני שבת, עוד מעט שבת, ואני שייך לשבת, אולי נע מזכירת מעמד הר סיני, הוא מטעם זה, שאדם צריך לדעת לשחזר את המעמד הזה, כי הוא שייך לזה, והוא היה שם, והוא יכול להגיע לשם, והוא שייך לקבלת התורה, ולמרות שפיזית הוא לא שם, ונפשו, הוא יכול להגביה את נפשו ולהגיע. המציאות הזאת שהאדם צריך לשאוף לאידיאל, ולא לתת לפרטים הקטנים לתקוע אותו. אז זה בעצם מה שדובר בפרשת שבוע, שיתרו בא ומציע שלא כדאי, הוא רואה את התור הארוך, והוא אומר, זה לא ילך, למה אתה לבדיך? ומשה רבינו עונה לו כביכול לא לעניין, הוא מסביר מה הוא עושה, הוא לא שואל מה אתה עושה, הוא שואל למה אתה לבד? אז כשיתרו שומע שבאים אליו לדרוש אלוקים, אז הוא עונה לו, בסדר, הבנתי, אבל נבול תיבול, זה לא ילך, אתה לבד. כביכול, הם לא דו שיח, שהם לא מבינים אחד את השני. מסביר הרמב"ן, שבעצם משה רבינו ענה שאני חייב לעשות את זה לבד, כי זה, אתה חושב שזה משהו טכני? אני מעביר דברי אלוקים חיים, אני עכשיו מעביר נפשיות, אני עכשיו, הם באים לדבר על החולים שלהם, זה לא איזשהו דין תורה, אני מתפלל עליהם, איתם, אנחנו מדברים בלימוד, יש פה דו-שיח, אני מעביר את כל מה שקיבלתי ישירות אליהם, זה לא שייך שזה יעבור דרך מישהו אחר, זה קשר נפשי ויחס אישי שאני חייב. אומר הרמב"ן שיתרו הסכים, אסור להפסיק את זה, אין שעות קבלת קהל, אתה תמשיך את זה רק לגבי המשפטים, את החלק הזה, ההכרח לא יגונה, אתה לא יכול, פיזית, זה לא ילך, תספור את השעות, תספור את האנשים, היא לא תצלח. ואף על פי כן, משה רבנו בספר דברים, דיברנו על זה בשבת, אומר שאיכה אעשה לבדי, הכל נהפך לקינה, הוא לא מזכיר שיתרו הצהיר ובא עם איזשהו הצעת ייעול, הכל בדיעבד. באתם אליי, ואני באתי לכם, הצעתי לכם, בואו אני אעמיד לכם אנשים, אני ציפיתי, אומר המדרש, שתגידו לא, משה רבנו אנחנו מוכנים לעמוד בתור, רוצים לשמוע ממך, לנוק דברי אלוקים חיים, ולשמוע את כל הנפשיות, וללמוד את האמונה, ולדרוש אלוקים ממך, לא עמדתם בזה, וזה הכעיס את משה רבנו בדיעבד, אין מה לעשות, אז העמדתי שרי עשרות, אבל זה לא זה, כך כתוב בחז"ל שבעצם היה נפילה. שרבי יעקב סוניבי, את הנקודה שמשה רבנו היה חי באידיאל, והוא היה למעלה, בפרטים הקטנים, הוא ייקוב הדין את ההר, הוא היה צריך את אהרון הכהן, הוא היה צריך את יתרו, לקרקע אותו, כי הוא חי במשהו אחר, בספירה אחרת, שהרי לא ילך, נבול תיבול,
זה פשוט לא מסתדר בשעות היום, חשבון זה לא, אבל הוא היה מנהיג אמיתי שרואה את האידיאל. היה איזו מחלוקת גדולה, והרב אלישיב בצעד מאוד אמיץ, וזה פשוט גדלות. היה לו משכורת של דיין, משכורת יפה, ב100 שערים. עכשיו צריך להבין, 100 שערים זה דברים פשוט אותי, בכל אופן קשה לי אפילו להתחבר אליהם, כי הוא חי 12 ילדים, אדם ענק עם ראש הכי כישרוני, פשוט מכונן, והוא חי בשני חדרים 100 שערים, שהוא היה צריך להביא, כשפיצוץ אוכלוסין בבית, אז חלק מהילדים ישנו אצל הסבא, עם מטבח בן 100 שנה, לא להחליף טיפה, מה זה לא אסור, קצת דירה נאה מרחיבה את דעתו של אדם, והוא הבין שאין לו צורך בזה, זה מותרות, והם חיים בצנעה ולא, אין זמן לזה, מה ילך יבחר מקרר, לא חבל על הזמן, דברים בסגנון הזה, ואז התמנה לדיינות, והדיינות זה לא, זה בכל זאת, יש משכורת רצינית, ואז היה ויכוח הלכתי ענק, והוא הבין שהוא לא רוצה לשבת בבטן, חתך, זה הנקודת המפנה בחיים שלו, וזה גיל מבוגר שאתה רוצה טיפה, לתת קצת לנכדים משהו, וקצת להירגע, ובסדר, למדת המון, טיפה, ויש לך משכורת, וזה דיינות, דיינות זה לא ביטול תורה, שרב אברהם קרא ביטול תורה מכובד, זה לא, זה אתה דן, אתה מתווכח עם גדולי תורה, ואתה יושב במדין, משה רבנו, זה לא היה קטן עליו, והוא חתך, ואמר זהו, אני חוזר לבית כנסת, חוזר לדלת אמות של הלכה, כי הוא הבין שהוא לא אמור להישאר שם, ויתר המשכורת, בלי עבודה, לגדלות כזאת, ומשם זה היה נקודת הזניקה שלו לגדלות ברמה בינלאומית, מכיוון שמשם הוא באמת התרכז והיה נחוש לבנות את התורה בריכוז ובגודל לא רגיל, וזה מנהיג שהוא מתעלה ושהוא אין לו חשבונות קטנים. הוא הביא שזה גם הוויכוח שהיה בין משה רבנו לבין בצלאל, שמשה רבנו רצה לבנות את הכלים של המשכן תחילה, ובצלאל אמר קודם תבנה את המשכן, כי אם אין בית איך תכיל אותה, ומשה רבנו אמר בצלאל, שמה בצלאל כל היית, זה נכון, זה הציווי, אבל הוא היה לרוץ אחרי התכלית ואחרי ויקוב הדין את ההר, ואדם רציני זה אדם שרואה את האידיאל, והוא לא ייתן לפרטים הקטנים, הוא לא יכול לריב עם אשתו, הוא בונה משפחה, אז הוא ייתקע ויריב עם אשתו, ומה עם הילדים, הם רואים, קל להגיד, טוב שאשתי לא שומעת, אבל באידיאל אדם רציני, הוא מבין שמה אתה הולך, אתה בונה משפחה, תורה, ואתה רב איתה, איך אפשר, איך אתה נתקע בדברים קטנים, אם אתה חי את האידיאל, אם אתה באת מדבר סיני, אז קל מאוד, ביום הזה, זה רש"י, כל יום יהיו ביניך כחדשים, ביום הזה באו מדבר סיני, אז ממילא וייסעו מרפידים זה קל. אומר האור החיים, בואו נמשיך את הפסוקים, כתוב, וייסעו מרפידים, ויבואו מדבר סיני, ויחנו במדבר, ויחן שם ישראל נגד האב. וזה האור החיים הכי מפורסם, שאתם ודאי מכירים, אבל תמיד כדאי לחזור על זה בפנים, כתוב באור החיים, כוונת הכתוב, להקטים ג' עניינים, והם עיקרי ההכנה לקבלת התורה, שבאמצעותם נתרצה השם להנחילם נחלת שקה היא תורתנו הנעימה. אם אתה רוצה לקבל תורה, אז קודם וייסעו מרפידים. וייסעו מרפידים, היינו, התגברות והתאמצות בעצם התורה, כי עצלות הוא עשב המפסיד השגתה. אתה יכול להיות מלא שאיפות, אבל אם אתה עצלן, אתה לא יכול לקום, וטיפה עייף הולכים לישון.
טיפה אין כוח לחזור לישיבה, אז חוזרים, ויש איזשהו גשר, ואין כוח, אז מה, אני אלחץ? מה, אני בישיבה תיכונית? מה, אני אשבר? כי אני מפחד, אני לא יודע אם אני בנוי מזכוכית או יותר חזק, אבל אם אני אלחץ יותר מדי זה לא טוב, אף אחד לא רוצה להילחץ, אז ודאי שאומר האור החיים, אין אפשרות להציג תורה, וזה תמצא כל מקום שזקנה השם לתורה, ידקדק חזק ואמץ, עד שימית את עצמו עליה, דכתיב זאת התורה אדם כי ימות, ודרשו, כמו כן רבותינו ידקדקו בהזכרתו לעסק התורה, דברי תורה צריכים חיזוק, תהיה חזק, ותתאמן, זה סיירת. והיינו שפירשתי בספרי חפץ השם שקיבלתי קצת למסכתות הש"ס כשהייתי צעיר, למיימינים תראה כדות תושג השגה ובהתעצמות, וכנגד זה אמר כתוב ויסעו מרפידים, לא בא להודיע מקום שממנו נסעו, שאם כן לא הקדימו קודם שהם חנו, התכוון לומר שנסעו מהרפיון ידיים, וילך עם ברפידים, מה הכוונה? ברפיון ידיים, הם נלחמו עם ישראל כשהם לא חזקים. דיברנו על זה הרבה פעמים פה במלחמת עופרת יצוקה, אז כשעם ישראל היה חלשלוש ודיברו על הרוגים ומודיעין שאמרו שיהיה 15 הרוגים ביום ו10 ימי לחימה יהיו 150, והשר ביטחון אז דיבר, לא איתי, מישהו מפה גם אמר, אתם רוצים שירגו 150 חיילים על מנת שאתם תשנו יותר טוב בלילה, וסדרות יהיה איזה אחריות, והוא צדק כשאתה רפה וכשאין לך כוח, אבל כשאתה חזק, אז פתאום יש עוצמה והם בורחים, בסוף 10 הרוגים, 5 יש ידידותי, וכשנוסעים מרפידים אפשר לקבל תורה. כמה סיפורים ממש, 2 דקות של סיפורים שיחזקו אותנו, ועם החיזוקים האלה להתפלל לרפואה של כל חולי עמו ישראל. יש פה מודעה שישיבת מרכז הרב, חזן העולם המפורסם, גאון הזמרה יוסף רוזנבלט, שהוא היה הזמר שהגיע מאמריקה, והרב קוק היה שם, הרב הראשי לישראל, וזה היה האירוע, והרב אלישיב היה לו קול ערב, אני גם הייתי מתפלל שם בבקרים, פסוקי דזמרה, מאוד אהבתי, התפילה הייתה מהירה, אבל מאוד מהירה, הכוונה 35 דקות, אבל תפילה עם כוונה, הוא אמר פסוקי דזמרה, מהר, אבל בקול, ובנעים זמירות, כלומר הוא קול ערב, וכל אחד מהלוקות, היה נעים לשמוע, אבל זה לא התעכבו, אבל היה הרבה, שרו את התפילה היומיומית, והוא כותב פה שהיה לו גם קול יפה, וזה עניין אותו, וכינור פנימי, ומוזיקה, תחביב, זה עניין אותו. עד היום בולט בחוש המוזיקלי שלו, עוד הקולנים רינה בלימודו, כשהוא לומד, בזמירות וכדומה, בני משפחתון ועם חזנים, בעיתות רצון בחגים, וחזנים בפורים וכו'. אז כולם יצאו, כל אנשי ירושלים, והוא גם יצא. אך יצא והחליט, מה אני עכשיו יוצא לשבת בקונצרט, הקריב את כל הרצון הזה, ואני בוחר, יש פה הרבה סיפורים שאי אפשר להזדהות איתם, אבל זה סיפור שאפשר טיפה, שאדם אומר אני רוצה, אז מה? אני מוכן, לא, יש לי משהו יותר חשוב, אז מה אם זה חשוב, זה פותח, זה הפוך, הגמרא יפתח אותך יותר, מה אם זה נעים, ובלי זה מה יקרה? ולדעת לעשות את החשבון הזה בדברים הרבה פחות חשובים. הסיפורים שאתם לא תזדהו איתם, אבל על מנת טיפה לאזן את מה שאנחנו רגילים. אחרי החתונה, התחתן ביום שישי לפני השקיעה, הרב קוק היה עורך החופה, פעם הגיעו לדין תורה, כי
מישהו, הרב בוקסבאום, במכון סיפורי ידוע, במכון ירושלים, הוא הוציא הרבה כתבי ראשונים לאור, והיה לו מכון, ותלמידי חכמים היו צריכים לכתוב למטה, להביא דברי תורה וחידושים מספרי השו"ת, והיה לרב קוק איזשהו חידוש, ואותו תלמיד חכם אמר, אני לא אשים פה את הרב קוק, אנחנו חרדים, ולא מתאים שנשים פה את הרב קוק. אז הרב בוקסבאום, שגם היה חרדי, פיטר אותו. אמר, אם אתה לא יכול לשים את הרב קוק, אל תעבוד אצלי, אני רוצה שהרב קוק יהיה בפנים. אז הוא אמר, אתה לא יכול לפטר אותי, זה היה החינוך שקיבלנו. הלכו לדין תורה אצל הרב אלישיב, והרב אלישיב אמר, אני גם הייתי מפטר אותך, יש לך מושג מי זה הרב קוק, וכולי. הרב קוק שידך, והרב קוק ערך את החופה וכדומה, אבל בתחילת 7 ברכות, הוא אמר לקלתו, אני רוצה כמה ימים ללמוד, כי היא חשבה שהוא כאילו העילוי בירושלים, היא הבת של הרב אריה לוין, הוא רוצה כנראה שלא יהיה שבבום למטה מתחתנים ופתאום מתרסקים ולא לומדים. אז הוא רוצה כמה ימים, אחרי זה סיכמו ביניהם כמה ימים, 1000 יום, זה מה שהוא ביקש, 1000 ימים, שזה יהיה הימים החזקים, והיא הלכה איתו, וכמובן אחרי זה לא היה שייך, היא הסתדרה לבד, והמציאות הזאת נסיים, המציאות הזאת שלשבת בבית כנסת בלי מיזוג, למה לא? ובלי חימום, ובלי, והשעון זז, העונות מתחלפות, והוא קבוע, והקביעות הזאת שמצאנו אצל כל מי שגדול, וכל האדמו"ר מלובביץ' גם אמרו ש50 שנה אותו סדר יום, קביעות. אז מה אנחנו אומרים כששומעים את הסיפורים האלה? עזוב אותי, לא רוצה את זה גם. אז אל תעשה את זה ככה, אבל משהו של קביעות, תלמד מזה משהו של הסתפקות במועד, משהו של קביעת סדר, שיהיה לך איזשהו עוגן של קביעות ואיזשהו עוגן של נחישות, שלא תיתן להפרעות קטנות. אם תקראו את זה, אז תראו מה זה הפרעות קטנות, שאצלנו הכל ממש הפוך. לפני כמה שנים הגיע זוג, והחתן והכלה, החתן אמר לי, לפני הכלה, עוד מעט זה יהיה לי שבוע, שאני לא אוכל לדבר איתה, לא אוכל להיות ביחד איתה, אז אני אבוא לבית מדרש, ואז אני אשב יהיה לי מנוחה. אז היא הסתכלה עליו, מה? ממש נעלבה, כאילו, אז שני דברים, א', כאילו כשאת איתי אין לך מנוחה, ואז את חושבת אתה חושב שאז כן יהיה מנוחה, אין דברים נעשו, כלומר, גם השבוע הזה, הנה יש לך שבוע מנוחה, גם זה יותר מדי, כלומר, הסיפורים שלנו, לצערנו, הם סיפורים הפוכים, שאנחנו הולכים לקיצוניות, באיך להתבטל, והכל יותר חשוב, והמידה הראשונה, הבסיסית, של להבין מה זה להיות מתמיד, זה מידה שצריכים לבנות. אומרים שהוא היה שתקן, הכוונה כשהוא לא סיפר סיפורים, והרבה גדולי ישראל פה ושם סיפרו סיפורים. הוא אומר, כשהיה מספר קדביה טליה, כשהייתי צעיר, ואז כולנו רוצים לשמוע, אולי איזשהו סיפור, אז למדנו אותה, ועוד פעם סוגיה, הכל סוגיות, אבל לפעמים שאלו אותו בדרך הלימוד, והוא אמר, העיקר להבין, כל מסכת שלומדים צריך לגמרה עד הסוף. שאלו אותו בדיוק הרב שכטר, שני גדולי תורה אמרו אותו דבר, שאלו אותו כמה ללמוד בקיאות, כמה עיון, והוא אמר, כל דבר צריך להבין, מיום עומדי על דעתי לא התחלתי מסכת בלי לגמור, אפילו אם לקח הרבה זמן. אנחנו רוצים, ולא נעים לי בציבור גדול לדבר על זה, אבל יש תלמיד חכם שאנחנו מאוד אוהבים פה בבית מדרש, שנותן הרבה וחיים של חינוך, שהוא, אל תגיד לו שאני אומר את זה, אבל הוא מתמודד והוא צריך חיזוק, והוא בגבורה גדולה, הוא בבית מדרש יותר מאחרים שלא מתמודדים.
רוצים שהציבור יחשוב ברצינות, בלי נדר לקבל על עצמנו תוספת לימוד, הכוונה לגמור נוסף לזה שוודאי שכל בחור צריך לנסות מיטב כוחו לגמור את המסכת הנלמדת, אם הוא יכול, אבל גם מי שלא בנה את עצמו בצורה הזאת, לקחת מסכת מגילה עד פורים, וללמוד את המסכת, זה לא השקעה, זה השקעה נוספת, נכון, זה ויתור, אבל ויתור קטן, ושכולנו נרקוד בפורים עם מסכת מגילה, וזה דבר עצום, וגם כחלק מתפילה לבריאותו, וכאקט של חיזוק ועידוד, וכאקט עצמי של התמדה, ותוספת שעות של לימוד, של תוספת שעות של התחזקות, ושאדם למרות שלא בא לו, שלא רוצה, שיש רפיון שהוא רואה את עצמו בפורים עם מסכת מגילה, והוא יודע שזה קטן, זה קל, הוא יכול, יש שוטנשטיין, הוא יכול לגמור את המסכת, לעשות כפילויות, וזה אומר כדף ביום, וגמרות שאפשר להשקיע, וביחד כמה שאפשר מהבית מדרש, שהחודש הזה, עד פורים, יהיה חודש של נושאים מרפידים, חודש שיש חיזוק עצום, שויגבה ליבו בדרכי השם, חוזק שהתורה מרוממתנו מעל התמודדויות קטנות, ושהם הופכים את ההתמודדויות להיות קטנים, כי אנחנו נעתקים משם חודש של ראיית האידיאל, להיות אידיאליסטים, אני רוצה לסיים בספורנו אהוב, ובזה אנחנו מסיימים, זה כך דקה, אבל זה ספורנו שאני חושב שהוא ספורנו חשוב, אתה תחזה מכל העם אנשי חיל, ויראי אלוקים, אנשי אמת, שונאי בצע, שזה ממש קשה למצוא, בדיחה, למרות שזה אחרי הזמן, אז אפשר להגיד בדיחה, שהרב מימון שהציג את הרעיון שהוא רוצה להקים סנהדרין, אז הוא הלך לבן גוריון, ובן גוריון אמר, אנשי אמת, יראי אלוקים, אנשי אמת, אנשי חיל, זה תמצא, אבל איפה תמצא היום שונאי בצע? לא צריכים לצחוק, אבל הוא ענה, תביא תקציב, ואנחנו נסתדר גם שונאי בצע. בסוף מה כתוב? מה כתוב בסוף? שהוא לא מצא, הוא מצא אנשי חיל. אומר הספורנו, כי הוא לא מצא יראי אלוקים, אנשי אמת, זה היה ממש קשה למצוא, עשרי עשרות, זה אומר אחד מכל 10. אז מה הוא בחר? אנשי חיל. תמיד חכם, שהוא חזק כנחש, נוקם ונותר, אז זה יותר טוב מאיזשהו תמיד חכם נבח, שהוא מסכני, חלשלוש, שהוא כאילו אין לו חוט שדרה. אנחנו צריכים לבנות בבית מדרש הזה, אנשי חיל, אנשים חזקים, שלא מפחדים, שלא עצלנים, שלא נרתעים, ואולי עשויים מזכוכית, ואולי ילחץ, חלילה, אני אלחץ, לא תלחצו, אנחנו אנשי חיל, והחיל הזה גם למצוא כוחות של התמדה וחיזוק בעזרת השם.